חקירתו של דודו טופז נמשכת גם בשעות הערב בחשד למעורבות בתקיפתם של שירה מרגלית, אבי ניר וציון בן בועז. גל השמועות שהציף את האינטרנט בימים האחרונים אשר קשר את טופז לתקיפתם קיבל היום חיזוק בדמות מעצרו של הבדרן. גילת שלמור, כתב חדשות 2, מעלה סברה מעניינת למקור השמועות. מאוד ייתכן שכל ההתנהלות של הימים האחרונים היא למעשה איזשהו תרגיל חקירה. המשטרה טיפה מדליפה שמועות, שולחים לחמם על פני המים מהבחינה הזאת, גורמים לדודו טופז שיושב אולי מודאג בבית, גורמים לו להסתבך. כמה שיחות טלפון מיותרות והנה הוא נעצר. עדיין לא ברור אילו ראיות ישנן בידי המשטרה נגד טופז, אבל כבר עכשיו עורך דינו של אחד החשודים בתקיפת שירה מרגלית מחיש כל קשר בינו לבין טופז שכביכול שלח אותו לבצע את התקיפה. מה הם מייחסים למר טופז אני לא יודע, מה שהם מייחסים ללקוח שלי זה עצם התקיפה עצמה, שגם אין כרגע ראיות בתיק החקירה שמלמדות שהוא באמת עשה את מה שהוא עשה. כרגע עוד מוקדם לקבוע האם מעצרו של טופז יהפוך לפרק נוסף בטלנובלה המתוקשרת, או שזה יהיה בלון נפוח שיתפוצץ למשטרה בפנים.